שלום, שמי אילן קרמון, אני הבעלים של חברת אנטיסקיד. אנו חברה שעוסקת בתחום של מניעת החלקה על רצפות. כרגע אני אדגים לפניכם את תהליך ביצוע הטיפול למניעת החלקה על הרצפה, כמה זה פשוט ומה היעילות של הטיפול בהתאם לתקן הישראלי. לפנינו אריח קרמיקה רגיל, כמו שניתן למצוא כמעט בכל בית בישראל, בריצוף חוץ ובריצוף פנים, בדרך כלל במרצפות בשבילים, שבילי כניסה, מדרגות, רחבות כניסה וכמובן בחדרי האמבטיה והשירותים. האריח הזה במצב רטוב עלול להיות מאוד מסוכן להחלקה, מכיוון שמקדם התנגדות להחלקה שלו במצב רטוב הוא מתחת ל-0.5 בהתאם לדרישות התקן הישראלי 2279. כרגע אני אדגים לפניכם את אותו האריח שבצידו האחד טופל, בצידו השני לא טופל. כמו שאתם רואים, לא ניתן לראות בשום הבדל מבחינת המראה, הברק, המגע. המריח נשאר בדיוק כמו שהוא היה, ואני נמדוד את מקדם התנגדות של ההחלקה בצידו האחד של אותו אריח ובצידו השני אחרי הטיפול, ונראה מה התוצאות. זה אריח שבצידו האחד עבר טיפול נגד החלקה ובצידו השני לא. כרגע אנחנו נמדוד את צידו האחד שלא עבר טיפול נגד החלקה, ואנחנו נראה מה מקדם התנגדות של ההחלקה באותו אריח. המקדם שנמדד 0.22 במצב רטוב במים, מסוכן, מכיוון שהתקן עומד על 0.5 לפחות. כרגע אנחנו ניקח את המכשיר ונעביר אותו לצידו השני של אותו האריח, נאפס את המונה ונמדוד את אותו האריח מצידו השני שטופל, ונראה מה מקדם התנגדות של ההחלקה. המקדם שנמדד הוא מעל 0.8, כאשר התקן דורש 0.5 במצב רטוב במים. צידו הזה של האריח שטופל הוא בטוח לחלוטין מפני החלקה על רצפה רטובה. עכשיו אנחנו הולכים לבצע הלכה למעשה טיפול למניעת החלקה על רצפת שיש בבית פרטי. אנחנו פותחים את המכל ומרוקנים אותו לתוך מבסס. עכשיו אנחנו נבצע טיפול למניעת ההחלקה על הרצפה רטובה במקלחון בבית פרטי. הרצפה היא קרמיקה. לפני הטיפול הרצפה מסוכנת מבחינת ההחלקה על רצפה רטובה. אחרי הטיפול המקלחון הופך להיות בטוח שהוא רטוב במים.